הפארק העירוני כפר סבא נמצא ממש בליבה של העיר ומהווה ריאה ירוקה, מרכז המעניק לתושבות ולתושבי העיר וכלל המבקרים בו תוכן חינוכי, קהילתי ואף טיפולי שיקומי. הפעילויות בפארק מגוונות ועונות על תחומי עניין רבים כטבע, ספורט, תרבות ופנאי ועוד. בנוסף, חשוב לציין שהפארק מונגש לאנשים עם מוגבלויות וצרכים מיוחדים ואף מקיים פעילויות מיוחדות עבור אוכלוסייה זו. כמנהל הפארק, ביחד עם צוות מופלא ומגוון, אני מוביל חזון ירוק ומקיים. המטרה שלנו היא בעצם יצירת מרחב פתוח ורחב ידיים, נגיש ואיכותי, שישתלב כטבע עירוני תוך מחשבה על סביבה מקיימת ירוקה. חשוב מאוד לציין שבשנים האחרונות הקמנו מתחם שבו יש לנו כיתת לימוד של הפארק, גינה טיפולית ומשתלה עירונית שממנה נוציא גם שתילים ועצים לעיר ולפארק.